טלי שלום עזר, שזכה השנה בפרס הסרט העלילתי הטוב ביותר בפסטיבל הבינלאומי לסרטי נשים ברחובות 2008. בתפקידים הראשיים, אמיר וולף ולנה אטינגר. וולף מגלם את דמותו של גבר בן 32 שמתקשה ביצירת קשרים עם נשים, ואטינגר מגלמת את דמותה של הגר, סאורגייט, בת זוג חלופית בטיפול מיני ונפשי. סאורגייט, בבקשה. לקח לי חצי שעה למצוא חנייה. גם לך? כן, היו פקקים. מאיפה את? סליחה. על מה מותר לנו לדבר? על הכל. חוץ מפרטים מזהים. פוחדת שאני אחשוף אותך? לא. פוחדת שאני איזה פסיכופת שיחפש אותך? אני לא פוחדת ממך. אפשר סיגריה? כן. תודה. בעיקרון, הפסקתי לעשן. מתי? היום. שלום טלי, מה נשמע? טוב, תודה. את עשית סרט, סאורגייט, שבעצם מדבר על, מספר על בחור שיש לו בעיות בתפקוד מיני, בעיות נפשיות, ויש לו מטפלת, ששם התפקיד זה סאורגייט, והדמות היא הגר, נכון? שמטפלת בו בעצם. את יכולה בבקשה לספר לנו מה זה בעצם סאורגייט? קודם כל, סאורגייט זה תחליף. הגר, הסאורגייט, היא משמשת כבת זוג חלופית בזמן הטיפול המיני שהוא הולך עליו. ואיך הגעת לרעיון לעשות מזה סרט בעצם? קודם כל, ברגע ששמעתי על טיפולי סאורגייט, הדימוי של גבר ואישה בחדר, בקליניקה, מקום שהוא מנותק משאר העולם, מאוד עניין אותי. גבר ואישה שמתרגלים אינטימיות ומיניות. זאת אומרת, מתרגלים סקס עם אהבה או מתרגלים סקס בלי אהבה? איפה החלק הרגשי נכנס בעצם לתמונה פה? קודם כל, הם לא מתרגלים רק סקס. המין, זה באמת טיפול שיש בו יחסי מין מלאים, זה חלק קטן מהטיפול. מתרגלים בכלל חוויה זוגית. התרגול הוא תרגול של זוגיות. לגבי האהבה, זה בדיוק מה שעניין אותי להתעסק בדבר הזה. כי מצד אחד, באמת זה קשר שבן אדם מגיע ומשלם כסף לטיפול הזה, ויש פיקוח על כל מה שקורה ביניהם. ומצד שני, בכזאת אינטימיות, שמה שאתה דיברת על סקס, גם רגשות אמיתיים מתעוררים, ומתפתחת אהבה. זאת אומרת, הסרט מספר סיפור אמיתי, זאת אומרת, סיפור שקרה במציאות? אני עשיתי תחקיר עם כמה סאורגייטס, ובעצם זה לא סיפור אחד, שזה מהרבה דברים ששמעתי, שזה לא סיפור אחד ספציפי שעליו עשיתי את הסיפור. הבנתי. ואיך ליהקת בעצם את הסרט, את התפקידים בסרט? אמיר וולף, שהוא השחקן הראשי, הוא למד איתי בחוג לקולנוע באוניברסיטת תל אביב, וכשעלה לי הרעיון לעשות את הסרט, בערך שנתיים לפני שכתבתי את התסריט, אמרתי לו שאני רוצה לעשות סרט על סאורגייט, על גבר ואישה שהם בטיפול מיני, ושאני רוצה שהוא יהיה השחקן הראשי. והוא היה מאוד בעניין, וזה היה מין בדיחה פרטית שלנו שאנחנו נעשה את הסרט על הסאורגייט. ובאמת שהגעתי לשלב האודישנים, בדקתי גם את האופציה שלו, והרגשתי שהמחשבה הראשונה שלי זה הוא נכון לי, זה בדיוק מה שאני רוצה. מה עשית באודישנים? זאת אומרת, מה בחנת בעצם באודישנים? עשיתי את הסצנה הראשונה בקליניקה, שהמגע הראשוני, שזה מגע ראשוני בכפות הידיים. ומה חיפשת בעצם אצל השחקנים באודישן הזה? חיפשתי גם את החיבור ביניהם, בין אמיר ללנה. לנה אטינגר כבר בחרתי בה לתפקיד של הגר לפני שהחלטתי סופית על אמיר, ורציתי לראות את הדינמיקה שנוצרת ביניהם. כלומר, אם באמת הם יכולים להיכנס למקום כזה, בעיקר אמיר בהקשר הזה למקום שכל כך חשוף, שלחוות בצורה ראשונית מיניות, פעם ראשונה להתנסות במגע. איך הייתה באמת העבודה עצמה, זאת אומרת, בסט עצמו, עבודה עם השחקנים, חושפים את עצמם ככה בעצם, זה נראה לי מאוד קשה. זה היה תהליך שהיה מאוד מאוד תובעני מבחינת שניהם. גם עשינו תהליך ארוך של חזרות, ממש כמה חודשים. יצרנו לעצמנו מין תנאים נוחים ובטוחים שאנחנו נפגשים והם מתנסים בכל הדברים האלה. זאת אומרת, עשית הרבה חזרות. עשיתי המון חזרות, כן. למה הם שימשו, זאת אומרת, למה הרגשת שאת צריכה כל כך הרבה חזרות בעצם? הרגשתי שכל חזרה יש עוד איזשהו רובד שאנחנו מגיעים אליו.
ובאמת היה חשוב לי להגיע למקום כמה שיותר אותנטי. וזה לא דבר שמובן מאליו, בטח לגבר לבוא למקום כזה. עכשיו, אם מותר לשאול, יש משהו ממש מהחיים הפרטיים, האישיים שלך, שקשורים לסרט, זאת אומרת באופן ישיר? אני לא הייתי סרוגייט, אם זאת השאלה שלך, וזו שאלה שכבר נשאלתי. ודאי שיש דברים שקשורים לחיים שלי. אני מרגישה שבכל הסרטים שאני עושה, אני משתמשת בחומרים אישיים שלי, או חומרים שקשורים לאנשים שהם חברים מאוד טובים שלי וקרובים אליי. אבל זה עובר כל כך הרבה פילטרים. את ממליצה היום על טיפול כזה? זה לא סרט אוטוביוגרפי, אם זאת השאלה. את ממליצה על טיפול כזה? אני כל כך לא מגיעה מהמקום הזה, אתה יודע, אני לא שופט. את חושבת שהסרט הזה יכול לעזור לאנשים שיש להם בעיה כזו או אחרת עם התפקוד המיני וכו'? אני לא יודע, אני לא מתעסקת בזה. אני כיוצרת, מה שמעניין אותי, אני מרגישה שיש פה מערכת יחסים שהיא מרתקת ומורכבת. קשר של אהבה, זה סיפור אהבה שהוא אחר מסיפורים אחרים. אורך הסרט, סליחה, אורך הסרט הוא כמעט 60 דקות. נכון. שזה בעצם לא אורך של פיצ'ר וגם לא סרט קצר. את בחרת באורך הזה או שזה מה שיצא? כתבתי את הסרט כדרמה, כלומר סרט שהוא אורך ביניים של 50 וקצת דקות. כי הרגשתי שסיפור שאני רוצה לספר הוא קצת גדול מדי לסרט קצר וקצת, ועדיין רציתי שישאר בטווח הזה. יש סיפורים, למשל, כמו הסתימות הסיפור, התסבוכת בעצם של הגיבור, הסיפור עם הדוד שלו ובעצם הסיפור עם האמא שלו, שבעצם זה מה שאמור להוביל אותו לבעיות הנפשיות, שמוביל אותו לבעיות בתפקוד המיני, ובעצם זה הסיפור, אולי שם היה אפשר להרחיב בעצם ולעשות מזה סרט קולנוע. יכול להיות, אתה יודע, זה העניין של בחירה אומנותית. אני התמקדתי בסרט הזה במה שעניין אותי. זה קודם כל המערכת יחסים ביניהם, סיפור אהבה בין אילי לאגר. יש שם סיפור אהבה? בהחלט. הם אוהבים? בזה אני רוצה להתעסק, ואני גם רוצה שהצופה ישאל את עצמו אם זו אהבה אמיתית או שזו אהבה מלאכותית. הרומי שלהם כסף, הם בודקים את זה. זה משהו שאני רוצה שצופה כל הזמן ישאל את עצמו, עד כמה האהבה היא אמיתית או לא, וזה גם מה שהגיבור שואל את עצמו כל הזמן. האם היא באמת אוהבת אותי, או שזה פשוט היא עושה את התפקיד שלה, זה המקצוע שלה? יש לך תוכניות לגבי עתיד, זאת אומרת, סרט שאת עובדת עליו, או תסריט שאת כותבת? אני עובדת כרגע על תסריט לסרט הבא שלי, שזה סרט באורך מלא. את מוכנה לספר על מה, או שזה סודי? זה סרט שמתעסק גם ביחסים אינטימיים, אבל בתוך המשפחה הפעם, זה... יחסים אינטימיים, כשאת אומרת אינטימיים, את מתכוונת אינטימיים ומיניים? לא בהכרח, שאני אומרת אינטימיים, אני לא מתכוונת בהכרח מיניים, אבל גם זה מתעסק גם במיניות. טלי, אני מאחל לך המון בהצלחה עם הסרט הזה וגם עם הסרטים הבאים. ברשותך נראה עוד קטע מתוך סאורגייט. בבקשה. המשפחה שלך נמדים עלייך? כן. חברים שלך יודעים? כן. לא מרגישה בת דודה? יש לי בת דודה אחת שיודעת. אתה יודע. לא מפריע לך? אני רגילה. במשפחה שלי הכל זה סודות.